כחלון מנסה לצייר מיצג של הישגים לדיור הציבורי, כשהוא מדבר על רכישה של 1,000 דירות. הם נרכשו מכספי הדיור הציבורי, ממה שכסף שנכנס ממחירה של דירות, בעצם מכרו 5,000 דירות, קנו 1,000. לאחרונה חשפו השרים כחלון וגלנט את תוכניתם החדשה לדיור הציבורי. הגרלות ל-15,000 דירות במחיר למשתכן ברחבי הארץ. לטענתם, רוב הדירות המוזלות שיוגרלו הן באזורי ביקוש. קבוצת הלא נחמדים והלא נחמדות, יחד עם נאבקות הדיור הציבורי, חושבת שהתוכנית אינה נוצצת כמו שהיא נשמעת. לשיטתם זהו מהלך שממשיך את חיסולו של הדיור הציבורי, מתנער מאחריות המדינה לקורת גג, ובנוסף זהו תהליך שיוביל להפרטה. מה שכחלון רוצה לעשות זה להנפיק איגרות חוב באמצעות חברת עמידר, כדי לגייס מיליארד שקלים, שלפי הערכות שלנו יביאו בסביבות ה-800 דירות בקושי. וזה גם תלוי איפה הם רוכשים. בעצם באזורי הביקוש לא רכשו שום דירה. לגייס איגרות חוב זה בעצם גם הייבוש. זה בעצם איזשהו מסע בדרך להפריט את הדיור הציבורי. ובעצם בגלל זה אנחנו כאן. מיליונים המדינה ויתרה ליזמים על מיסים כדי שיבנו. המדינה לא דרשה מהיזמים שום סוג של בנייה חברתית. הם מציגים את זה כפתרון חברתי. זה בעצם פתרון ליזמים. באותה מידה, לגישתי, כחלון לא סתם סרב להקציב תקציב לדיור הציבורי בתקציב המדינה, כי הוא בנה את אפשרויות הרווח של חברת עמידר ושל חברות ההון, כי חברות ההון מאוד מאוד רוצות שיקחו מהם כסף. ושיהיו חייבים להם, ושהם ירוויחו בעמלות ובריבית. מזה גם הבנקים מרוויחים נהדר. יש לנו כאן מערך שבו ייבשו את הדיור הציבורי, ומצד שני, וכחלון אומר, הנה אני נענה למצוקה, אני מביא לכם מיליארד שקל. זה שמהמיליארד שקל האלה יהיו כאלה שיחיו שנים בעושר ובעושר, ועומת זאת דיירי הדיור הציבורי לא ירוויחו מזה כלום, את זה גם ריקי הציגה. ולכן המאבק הזה הוא יותר ממאבק של דיור ציבורי, הוא מאבק נגד מדיניות שמשמשת לא רק בדיור הציבורי. עכשיו, לגישתנו יש כאן פשוט תהליך של הפרטה. קודם כל, הפרטה היא לא רק מסירת נכסי ציבור. הפרטה היא קודם מסירת אחריות. זאת אומרת, המדינה מתנערת מאחריותה ומעבירה אותה החוצה. המעמד של עמידר כחברה ממשלתית, דרך אגב, הוא מאוד מאוד בעייתי. זו חברה שאין עליה שום פיקוח, שום שקיפות. עד היום אף אחד לא יודע איך היא מתקשרת עם נותני שירותים, למשל. כל חוקי המכרזים לא חלים עליה. זאת אומרת, זו חברה, וזו חברה שהדירקטוריון האחרון שלה הוא חלק גדול ממנו. אנשים שהגיעו מחברות ביטוח, כולל יושב ראש הדירקטוריון, ולגישתי לפחות, כל מה שהם עשו שנתיים, שלוש האחרונות, זה לבנות את הקרקע בשביל הגריפת הון, שלא לדבר על זה שעמידר מקבלת עמלה על כל דירה שהיא רוכשת, וזה לא ברור למה. זה לא ברור למה, כי היא אמורה להיות חברה של משרד השיכון. איך זה שאף פרשייה שלה מעולם לא נחקרה, והם ממשיכים לקבל אחריות? אני אזכיר לכם, בהתחדשות העירונית הם אמורים לקבל 5 מיליארד. בעוד שיש נגדם חשדות על מכירת מכרזים. זאת אומרת, וזה, בהתחדשות העירונית, זה ממש רק מכרזים, יזמים ובעלי אינטרסים. זה בידיים שלהם. וכאן יש חשש מאוד גדול. א', שיעלם הכסף. הדבר השני, עמידר גם מכרה דירות בשוק החופשי. הם מפחידים אותי. באמא שלי, אם יש מישהו שמפחיד אותי, יש עוד, אבל עמידר הפכו להיות זה. הם מצליחים איכשהו לגנוב, לעשוק, לתת להם עוד אחריות, זה להפקיד עוד פעם עוד ועוד דיירים בידיים שלהם. והדבר האחרון שהוא מאוד חשוב, כל פעם כחלון מודיע על תוכנית. עוד לא ראינו תוכנית מסודרת. זאת אומרת, הוא מדבר, בסוף הוא יוציא ב5 דקות תוכנית שבה עמידר כן יקבלו. זאת אומרת, כל הבאגים וכל המלכודות יוכנסו לתוכנית בסוף, ואחת הדרישות גם צריכה להיות, לפני אישור של תוכנית מסוג זה, היא חייבת להיות מוצגת לציבור ולאפשר התנגדויות של ציבור. בעבר, השר גלנט התנגד לתוכנית בטענה שהמדינה צריכה לחזור לקחת אחריות.
מה שקרה, עמידר המשיכו לפתח את התוכנית ולקדם אותה ביחד עם כחלון, הזיזו שר הצידה והמשיכו לקדם את התוכנית. כאילו מתנה ליום הדיור, יצא כחלון יום לפני בהודעה חגיגית, שהוא הולך לבצע את המהלך הזה, הפעם בצורה קצת יותר מעודנת, בכאילו ערבות מדינה, 100 מיליון שקלים, כמו שאמרתי, ל-10 שנים, הם ישלמו, ובעצם אותה תוכנית ממשיכה. משרד השיקון לא הגיב לתוכנית הזאת, בעצם השר גלנט מילא את פיו מים, אבל אפשר להגיד שאנחנו במשרד בלי שר. כאילו השר גלנט כבר לא שם את כל הביטחונות שלו בדיור. נפנינו שאלות לגלנט. שר השיקון הצהיר שהמשרד רכש 1,000 דירות לדיור הציבורי. באילו יישובים נקנו הדירות ומה הגודל הדירות שנקנו, כדי שנוכל לברר שזה באמת מתאים לצרכי הדיירים שממתינים. כמה מהן הוכלסו, כי אנחנו לא רואים את התור מתקצר. מהם הקריטריונים על פי הם נקנו הדירות? איזה חלק מסכום הקנייה הוא עובר לחברות המשקנות שביצעו את הקנייה בפועל? מדוע עמידר כחברה ממשלתית קיבלה בכלל תשלום על ביצוע הקנייה וחיפוש הדירות? זה עוד כסף שנזרק במקום להקדיש אותו לתקצוב הדיור הציבורי. ושאלנו על סגירת סניפים. זה התשובה, לא תשובה של משרד השיכון. בהתאם לתנאי המכרז ולרכישת דירות למלאי דירות לנכים שהוציא משרד הבינוי והשיכון, החברות מתוגמלות בעמלה לכל דירה שהן קונות. תקמול זה מיועד לצורך כיסוי הוצאות תהליך הרכישה. אז למה שמשרד השיכון לא יעשה את תהליך הרכישה והחברות המשקנות לא יקבלו את הכסף הזה? מה זה הוצאות תהליך רכישה? משנת 2015 ועד היום נרכשו 1,005 דירות, אנחנו יודעים שהם אוהבים לחזור ולחזור ולתחון את זה שוב ושוב, לטובת הדיור הציבורי, בעצם להוראת שר הבינוי והשיכון. מתוך דירות אלו, 588 דירות כבר נמצאות בתוך מלאי הדירות, והן מאוכלסות או בשיפוץ למטרת אכלוס. למי, מה, איפה, לא יודעים. כלל הדירות שנקנו, אך עדיין לא נמסרו לידי המשרד, שוריינו לטובת משפחות אשר ראו את הדירות והסכימו לקבלן. לא שמענו עליהן. עוד אמרו, יצוין כי מלבד הדירות שנרכשו, משרד הבינוי והשיכון, הכלס עוד כ-600 דירות שעמדו שוממות. זה אני מזכירה שזה קרה רק בעקבות המאבק שחשף את הדירות הריקות, ורק אז יכלו להכלס אותן, אחרת גם אותן לא היו מאכלסים. עמידר מחויבת על פי הנחיות והסכם והסכם ניהול מול המשרד לספק שירותים לדיירי הדיור הציבורי ולהחזיק פריסה רחבה של סניפים בהתאם לכמות הדיירים באזור. עמידר אף מציעה אתר אינטרנט חדש ושימושי לצר הרחבת שעות פעילות, מוקד שירות שלא מתפקד, כולנו יודעים, כך שלעתים אין צורך בהגעה לסניפים. אין תשובות, כל התשובות מעורפלות, אני לא בדיוק עונה, אני לא עונה איפה נקנו הדירות, אני לא עונה כמה חדרים נקנו, אני לא עונה אם הן מתאימות, ממש להיפטר מכם. אז זה קודם כל מראה שהם לחיצים, הם כן לחיצים, בואו נזכור שכחלון בא על הטיקט של הדיור, וצריך לתקוף אותו על הנושא הזה שהוא לא מצליח להביא את הפתרונות. אחד הטענות החשובות שאנחנו צריכים להרים כל הזמן זה ששיקום הדיור הציבורי בלעדיו לא יהיה פתרון למשבר הדיור, מכיוון שהוא יוציא עשרות אלפים של אנשים ואפילו יותר משוק השכירות. ודרך אגב, התפרסם היום נדמה לי שמחירי השכירות עלו ב-8%. תחשבו אם 100,000 איש יצאו משוק השכירות, מה יקרה? וזה אחד הדברים, לצד הדרישה לתקציב, תקצוב בתקציב המדינה, צריך להגיד גם את זה, כי זה הטיקט של כחלון. וצריך עכשיו להתחיל לחשוב מה אנחנו עושים הלאה, ובעצם אולי לקבל ממכם גם רעיונות, איך אתם רואים יכולת אולי לעצור את זה. כחלון הוא לא שר חברתי, וצריך לראות את זה, והוא, עוד שהוא נבחר, אני אמרתי, לכל החברים שלנו ב...
בדיור הציבורי שרצו להצביע בשביל כחלון, לכולם אמרתי, אל תסמכו משום שיהיה יותר, יותר גרוע מאחרים, כי יש לו השקפה כזאת, הוא למד בכל האוניברסיטאות ששם לומדים את הנאו-ליברליזם בחול, שם הוא למד, ועם זה הוא בא, וכל מה שהוא יודע זה דברים של השוק, ואין לו שום גישה חברתית ממשית. כל בקשות מידע שרוצים להעביר להם, לא שהם מידע עושים טובה שהם בחלונים, אפשר להפציץ אותם בבקשות חופש מידע, ותוך חודש, והם יכולים לבקש להאריך בעוד חודש. לא, אין דבר, הם חייבים לענות. אם לא, אפשר ללכת נגדם לעתירה של חופש מידע, ולהתיש אותם. דבר שני, כבר הרבה זמן לא סימנו את מנכ"ל עמידר. הוא הרי זה שהביא אותו עם ההיסטוריה הניהולית שלו והיזמית שלו וכל האחר שהוא עשה בעבר, בשביל להניג את כל ההליך הזה. אני חושבת שרובן קפלן, הזנחנו אותו תקופה מאוד ארוכה, והגיע הזמן להחזיר אותו לכותרות, ולהתחיל להתבעט על האנשים האלה. ברגע שיהיה גם מידע פלילי, אז תקשורת תתחיל באמת להיכנס לעניין במלוא כוחה, וככל שיהיה יותר מידע, גם יהיה אפשר, זאת אומרת, מבחינת המיקוד בתקשורת, הנושא הזה יצוף ויצוף ויצוף, כי איפה שיש שחיתות, התקשורת לא יורדת. אני חושבת שצריך להעלות איזושהי דרישה למשרד לאיזושהי שקיפות בעניין הקצאת הקרקעות, קרקעות מדינה לפרויקטים, מי מקבל את הפרויקטים האלה, ולראות עד כמה באמת המדינה באיזה מעגל סגור עם עצמה שומרת את הקרקעות האלה שהן בעצם של כולנו למקורבים שלה. כמו שראינו את עניין המחירה של הדירות למקורבים, עכשיו אנחנו כבר מדברים על הכסף הגדול, אם הכסף הגדול נמצא בקרקע, אז כרגע מה שקורה זה שהמדינה מקצה קרקעות לפרויקטים של התחדשות עירונית, לא למען הציבור כולו, אלא למען היזמים. ואם המידר היא זאת שבעצם תנהל את הפרויקטים האלה, אז הקשר הזה עוד יותר הדוק, ובאמת צריך לעשות שם איזו הפרדה ולראות בעצם איך התהליך מתבצע כשחברה ממשלתית ניגשת למכרז ממשלתי. אני אפילו לא ברשימות המתנה ולא יהיה גם. אני במאי הבא כנראה ברחוב מחדש. בכל זאת אני אומרת לעלות רמה. אנחנו שומעים כאן באמת על שחיתויות, על כספים נעלמים, על הרבה צללים, על הרבה מנעמים שאין לנו אפילו נגישות למידע לגביהם, וזו שחיתות כשלעצמה. גם להקים גוף מפקח מאיתנו, פשוט לעקוב אחרי דברים, לא להניח, לא בפייסבוק, ממש פיזית לגשת המקומות למשרדים, לדרוש מידע, לדרוש אפילו דרך בגץ אם צריך, להגיש קובלנה, להגיש תביעה לקבלת מידע, שקיפות, מידע מדויק, איפה נמצא ומה נמצא בשם העם, כי זה גזל שנעשה כלפי העם. כן, גזל קרקעות, גזל מכרזים, גזל כסף מהקופה הציבורית, ושום דבר מזה לא מגיע לנו, אלינו, אלא דיירים, אלה שאמורים לקבל דירות. אני רוצה להגיד שיש לנו פה שני קווים מקבילים שאנחנו צריכים לחשוב על שניהם. אחד, כמה שיותר נלכלך על עמידר, כמה שיותר נחשוף פרשיות של עמידר, לכך לא נהיה יותר קשה להעביר את התוכנית שלו, כי עמידר היא חלק מהתוכנית שלו. ובאנו הנה לדבר על התוכנית של כחלון, לא סתם על עמידר. המאבק צריך להתמקד בטענה, אנחנו לא נסכים להפרטה של הדיור הציבורי, אנחנו לא מסכים שהמדינה תתנער מאחריותה, אנחנו דורשים משר האוצר להקציב כסף יהודי משמעותי לרכישת כמות מספקת של דירות בתקציב המדינה ולא על ידי חוב.